זה היה אמור להיות עוד חילוץ שגרתי אותו מבצעים לוחמי האש כמעט מדי יום. נסיבות טרגיות שבשלב זה עוד נחקרות הביאו למותם של מחלץ ומחולץ, לפגיעה אנושה של מחלץ נוסף ממכבי האש. נער בן 20 שנפל לתוך הבור, בגובה 8 מטר, צוותי חילוץ של כיבוי, לוחמי האש הגיעו למקום, שני כבאים הגיעו, נכנסו פנימה וניסו לחלץ אותו, שלושתם מביאו את ההכרה שלהם. במהלך מאמצי החילוץ, כאמור, מאבדים שני המחלצים את ההכרה למרות שהיו רתומים וקשורים כפי שנהוג במקרי חילוץ ממקומות עמוקים. מאוחר יותר התברר כי הסיבה לאובדן ההכרה הקטלני שחוו הוא הרעלה שנגרמה בשל האדמה, בה הצטברו גזים רעילים ממקור לא ידוע. גם פעולות החילוץ לא היו קלות, לוחמי יחידת 669 חילצו שני כבאים תוך כדי ביצוע פעולות החייאה, והם הובלו במהירות למרכז הרפואי לגליל שבנהריה. זמן קצר לאחר מכן חולץ גם הצעיר שנפל לבור כשהוא במצב אנוש. בבית החולים המשיכו את מאמצי האחייה, למרות זאת לוחם האש עדנן אסד בן 40 מבית ג'אן, נשוי ואב לשלושה ילדים, הקטנה מהם בת חודשיים בלבד, מת מן הפגיעה הקטלנית וגם המחולץ, בן 20 במותו. פרטים ראשונים של החקירה מגלים כי הצעיר שנפל לבור הינו שוהה בלתי חוקי שהוא עבד על ידי תושב המקום. בחקירה מתמקדים כעת בניסיון להבין כיצד הגיעו הגזים הרעילים לאדמה. נבדקת גם האפשרות שאולי יוטמנו במתכוון. נציב כבאות והצלה רב תפסר אייל כספי הורה על הקמת ועדת בדיקה לחקר המקרה.